בוקר טוב לכולם. חברים יקרים, היום חמישי. והיום אנחנו ניפגש לעוד זמן של פעילות גופנית. אם אתם טועים איפה אלון, אז אלון פה בנה לעצמו חללית מהשק של הכדורים, מכיסא של סמי הקבאי, שהוא היה קטנצ'יק ואוהב אותו. ויש לו פה כסדה, אנחנו נצא. בואו נספור עד שלוש, נשגר אותו. אחת, שתיים, שלוש, ו... יו חברה, אני חושב שאני צריך מתיחות, עשתי לחלל. נטס לחלל, בואו נעשה קצת מתיחות. יאללה, אלון, תוציא את הכסדה, את הכיסא. מה שאנחנו נעשה כרגע, זה אנחנו פה נפרוס לנו מזרון. מזרן או מזרון? אוקיי. מזרון. תחשבו על זה. נעלוך. תשכב על הגב. אתה יכול להתחיל בישיבה. נתחיל בישיבה. חברים, אנחנו שמים שירים. אנחנו בעצם נעשה טאבטה 2 היום, קצת על מתיחות. אז אני שמה לכם שיר ברקע. אתם מוכנים? מוכנים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, נתחיל ממצב שאלון צריך להרים את היד, למתוח את הידיים למעלה. אוקיי? למה לפה? יד שמאל. איזה יד יש לך? יד? זאת יד שמאל? ליד שמאל, למעלה. לא חייבים חזק, להרים את היד. אוקיי, מתחילים. שלוש, ארבע, ו... אנחנו מוכנים? כן! 2, 1, go! הלאה, מתיחות. ו... למעלה. שתי ידיים. ו... עוד. ו... מעולה. יפה. אוקיי, אפשר להתחיל לנוע. אוי, היינו צריכים להמשיך, סליחה. עוד אחד. ועכשיו זה, אתם רואים? עכשיו, לשכב על הגב. עוד. גו. עכשיו אנחנו עושים מתיחה לרגל. רגל אחת. רגל שנייה. אחת. שתיים. אחת, שתיים. אלון, בוא קצת לפה, תתקדם קצת קדימה. ואפשר גם אופניים. אפשר גם אופניים, אוקיי? זה הזמן בעיקרון של המנוחה. אנחנו קובעים כמה זמן אנחנו רוצים לעשות את המתיחות. בסדר? עכשיו אנחנו לוקחים שתי ברכיים אל הבטן, לכיוון בית החזה, ואלון צריך לדחוף. יפה, ועוד פעם, רגל צמודה, ולדחוף את היד שלי, ולדחוף את היד שלי, עוד, לדחוף, אוקיי. עכשיו אנחנו נחים, לנוע, סליחה, בוא קצת לפה, בוא קצת לפה, ידיים מעל הראש, אנחנו עושים מתיחה, בסדר? מה שאני יכולה זה להחזיק את הידיים של אלון וליצור את המתיחה, אוקיי? ליצור מתיחה. וגם אנחנו יכולים לעשות את זה יותר אקטיבי, יד עולה, יד יורדת. יופי, עוד. מעולה. והפסקה. התרגיל הבא שלנו, ברכיים לשמיים. להרים אגן. אלון, תרים אגן. אחת. ושתיים, שלוש, אפשר להעביר יד, רואים שהוא מרים את האגן? לא! להרים אגן. מעולה, נחים, נושמים, זה הזמן. הכל בסדר? יופי. כדור, אנחנו יוצרים תנועה של כדור, הערכה של הגב. של עמוד השדרה, ואפשר קצת להתגלגל מצד לצד. להתגלגל ולהישאר קצת פה, אפשר למתוח כתף אחורה טיפה. למתוח. ולשחרר. התרגיל הבא שלנו, פרפר. איך עושים פרפר? אנחנו קודם כל ברכיים לשמיים, ואלון... עם כנפי הפרפר שלו, פותח וסוגר, פותח, סוגר.
בדיוק, אפשר לעשות ביחד. אנחנו מותחים קצת את היריחיים, את הירך, אוקיי? ובין אחים. חבר'ה, תרגיל אחרון. אנחנו עושים תנין, מותחים את כל הגוף, כל הגוף ישר, כל הגוף שלנו ישר, ידיים, רגליים, ישרות. ואם אנחנו רוצים לעשות תנין רעב, מותח את הפה, נחיית כף. נחיית כף. ורגע. חבר'ה, זהו להיום. אני מקווה שנהנתם. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. שולחים מפה חיבוקים. ונשיקות. ביי. ביי. לבריאות. תודה. אתה יכול לעצור? כן. תודה.